כשקבלן כתוב את השם שלו בגדול, האחים חג'אג', גינדי, פלוני, איזה פרויקט, אשריך איזה עבודה, אפילו קבלנים קטנים. תזכרו שהקבלן הזה נהיה קבלן ונהיה לו שם גדול בזכות הפועלים. פועלים לא מקבלים את השם שלהם בגדול, כי הם פועלים קטנים. אבל אם לא הם, הקבלן הזה היה קבלן נפול, קבלן לא קיים. כי קבלן גדול בזכות הפועלים שלו נהיה גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, תעשו אותי קבלן גדול בעולם. תראו להם מי בנה את העולם. תראו להם מי פה הקבלן הגדול, שהבריאה של העולם שלו, שברא את העולם הזה בששת ימים עשה הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. תראו להם איך בראתי עולם בשישה ימים. אני קבלן, אני בראתי, אני בניתי עולם שלם. אתם מתלהבים ממגדל, אני עשיתי ערים, גבעות, עצים, ימים, נחלים. עשיתי יבשות, עשיתי ימים. עשיתי זהב באדמה, נפט, גז, מים, מעיינות. מה לא עשיתי? טבע שלם בראתי. אתה מסתכל היום על הטבע, אתה... גן עדן. את הגן עדן הזה מי ברא? כל מי שהיה בדובאי, כולל זוריק, יודע שבדובאי חוץ מדובי וכמה ערבים ומלא חול וחול וחול ובנייה מלאכותית אין שום דבר ואין מה לאכול חוץ מהוא המפגר ב-$1,000 סטייק. אתה נוסע לדובאי חוץ מתמונות בסלפי אין לך מה לעשות שם. יבש, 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 יבש מאוד בלב ובנשמה. למה? כי מה יש שם בדובאי? חול וחול ובניינים שאדם בנה. אז אתה אומר וואו, this is the project is in Erdogan. אז באו מתכנתים, באו קבלנים, באו בנאים, ועשו להם שמות על פי המגדלים והעיצובים. בסוף מי עשה את כל זה? הפועלים. ויש קבלן יותר גדול מהבריאה? יש קבלן יותר טוב ממי שברא את הנופים היפים? אתה הולך לצפון, אתה עולה על הר, אתה מסתכל, אתה בהלם, אתה לא מאמין מה אתה רואה. אתה הולך לחוף הים, אתה רואה ג'קוזי, ג'קוזי בחוף הים. יש כמה ג'קוזי בחוף הים? טבעיים. אתה מגיע לחוף הים, יש לך גלגל מסביבך, כמו בריכה בתוך הים. מקומות שאין אותם אצל הפיליפינים, מדהימים. אתה נוסע למקומות בעולם. אתה לוקח שנורקל ולוקח משקפת, יורד מטר וחצי מתחת למים. מטר וחצי. אתה אחר כך עולה למעלה, מחזיר את השנורקל, אתה נמצא, מה אתה נמצא? 20 סנטים מתחת להם. אתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה דגים במיליארד צבעים. לסמסונג אין מושג כמה צבעים יש בעולם אמיתיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הקבלן הכי גדול. וכל קבלן רוצה להגיד בסוף, פה בניתי, בניין על שמי. איך מגדילים את שם הקבלן? איך מגדילים אותו בעולם? שרתים אותו. פועלים אצלו, בונים לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הקבלן, אתם הפועלים. נכון שבסוף כולם יגידו וואו, אבל דעו לכם, כל הוואו הזה יהיה בזכותכם. שאנשים יגידו, איזה אלוקים טוב, זה כי עשיתם דברים טובים לאנשים אחרים, יגידו שאני טוב בזכותכם. יראו אתכם עושים קידוש השם, מקדשים שם שמיים ברבים. יגידו וואו, איזה כיף שיש כאלה דתיים. איזה כיף שיש כזו דת יהודית. תודה לקדוש ברוך הוא. מה עשיתם? קידשתם את השם שלי. עשיתם אותי קבלן גדול. כי הייתם פועלים נאמנים. זה המטרה שלנו. זה המטרה שלנו. כל המטרה של יהודי בעולם, תגדיל את שם השם. תעשה את הבניין הזה יפה. נכון, השם שלה, לא השם שלך יהיה למעלה, השם של הקבלן. אבל בזה הקבלן הזה יחזיק אותך עוד שנה אצלו. וגם מחזיק את הבן שלך אחר כך אצלו. וייתן לכם מה הכל? כי הוא הקבלן. הוא יש לו הכל, הוא עשיר, מה?